סיימנו ספר שמות, סיימנו מסכת תענית, סיימנו מסכת שבת, וגם סיימנו ובגמות. עכשיו, סיומים, אנחנו יודעים, שמסיימים תמיד ישר מתחילים, אין סיום, זה גלגל, מסיימים, ישר מתחילים את השלב הבא. סיימנו ספר, סיימנו בשבת ספר שמות, במנחה כבר קוראים ויקרא. אתמול שסיימנו מסכת שבת, בסיום המסכת ישר התחלנו המשנה הראשונה של עירובין. גם ביונתן סיים את הילדות, והיום בערב כבר ניגש לעמוד לשליח ציבור לתפילת ערבית. גם אני מקווה שכמו שסיים מסכת תענית, הוא ישר יתחיל מסכתות אחרות. אז הסיום הוא תמיד סיום, אבל גם מסמן התחלה של משהו אחר. הסיום הוא לא סיום, זה תחנות, זה מדרגות. אנחנו כל הזמן מקווים שהמדרגות יהיו תמיד כיוון עלייה. מסכת תענית שלמדנו יחד, ומאוד נהנינו ללמוד יחד, יש שם תענית כשמה, תעניות עבור תפילה, עבור גשמים. ראינו תפילות, ראינו במסכת הזאת